הרגליים מעלות אותו לכזה גובה שישר לקבינה. אז מה עושים? הבדואי מגיע מהר מהר וחותך את סימני הזיהוי, כדי שלא ידעו לקשר אותם אליו. אז מהבחינה הזו תמיד להיזהר שנוהגים בחשיכה בכבישים בנגב. מעבר לזה, שווה להזכיר מהו מקור הגמל. גמלים במקור באופן טבעי לא היו בארץ. ההתאמות שלהם הן ההתאמות הטובות ביותר שיש לבעלי חיים למדבר, יונקים לפחות, למדבר, ובאמת אפשרו לאסלאם הקדום ולמה שהיה לפני האסלאם בחצי האי ערב, זאת החיה שאפשרה לעבור מנעת מדבר לנעת מדבר. גמל כזה בעצם מסוגל ללכת בין 10 ימים לשבועיים ללא שתייה, ומה שהוא מאחסן בדבשת זה לא מים, זה שומן. אבל את השומן הזה הוא יכול לפרק במים מטבוליים. עוד התאמות שיש לו זה התאמה של הפרווה עצמה מאוד מאוד מבודדת. הריסים הארוכים, אתם יודעים בערבית, ג'מל וג'מיל. מה זה ג'מילה? יפה. כל אישה רוצה הריסים כמו של נעקה. ארוכים, יפים, אבל זאת לא הסיבה האמיתית. הסיבה האמיתית שהריסים הארוכים נגד סופות חול, הוא הפך להיות לסמל יופי. הוא אפשר קיום, הוא אפשר חיים, בעצם לעבור מנעת מדבר לנעת מדבר, משהו שחמור לא היה מסוגל לעשות. עכשיו, גמל כזה בעצם לא התחיל להזיע לפני שטמפרטורת הגוף שלו עלתה ביותר מ-10 מעלות, שזה עוד התאמה מדהימה לתנאי חום. הרגליים הארוכות מרימות אותו מעל הרצפה המאוד מאוד חמה. המרפקים, הברכיים מאפשרות לו לשבת על המצע החם. הוא יודע אפילו להפנות את הצד הצר שלו אל השמש בימים חמים כדי להקטין את החשיפה, וכשהוא כבר מגיע למקור מים מסוגל לשתות פחות או יותר שליש מכמות המים שהוא, מכמות המשקל שלו בבת אחת, ככה שההתאמות שלו הן מדהימות. צריך לשתות באמצע. יכול לשתות פעם אחת שם בוואדי מוסה בירדן, הפעם הבאה כבר תהיה אקוויפר החוף ליד עזה, וללכת את הכל ברצף. כל מקורות המים שיש בדרך זה לאנשים, זה לא לחיות. אז זה באמת חיה מאוד מאוד יעילה. מה הבדואים עושים איתם היום? היום זה הפך להיות סמל סטטוס. היום אתה כבר לא צריך גמל בשביל קיום, אבל אם אתה מסוגל להחזיק גמל או מסוגל להחזיק סוס, לפי המסורת הרי, הבדואי היה קונה את האישה מאבא שלה, וקונה אותה על ידי גמלים, על ידי עיזים, על ידי כבשים, משהו מהמסורת הזאת עדיין נשאר. שווה להזכיר אולי חווה אחת מודרנית, חוות חלב בראשית, בצומת כפר שנקרא תרבי נסנה, כפר בדואי, היזמים הם יהודים, עובדים יחד עם הבדואים ליד צומת להבים. מאוד מאוד מעניין לבקר אותם. מה שהם עושים, הם מפיקים קוסמטיקה מחלב הנעקות, שזה החלב הקרוב ביותר לחלב הם, אבל הנעקה היא מאוד מאוד קמצנית. היא שומרת את החלב עמוק במעלה העתין, תוריד אותו רק כשהבחר בא לינוק, ובעצם אז הם צריכים לתפוס אותה ולחלוב אותה, והיא לא תוציא הרבה חלב, אבל הם טוענים שזה תרופת פלא. גם לסרטן, גם לסכרת ולעוד המון המון מחלות, לוקח זמן לפתח את התרופות, בינתיים הם מתפרנסים מהקוסמטיקה, שווה לבקר אותם. אני רוצה יכול להוסיף משהו, קודם כל יש גם פרויקט שלי,